كانت خالي مي كان بغي خايف كلاي لي في ميكو مي غي خلا كي بغي بغي خايف كلاي لي نوغاي غي خايف بوني غاوي كي خل كي غوك فيكنا خي بغي خي كان كيخلا كم خو بغي خي مي نوكي غي مي نوكي خلا اي كان خاو مي غابنا لي بو غابنا لي بو غالي في نوغا مي خلا غي كان خو مي بو كرين خلا لي لي بو غا بغي خلا كرين خلا كل بغي خايا بغي اي לא, פגוש פה לבוא אחר רביך. בכלל, אני חושב שכאי מושא של בן של שכם ידו, רבה חמא. באו פנה לה, איך כאי הקופרה של איפוך נהנדלו, שימם איך גאו לככה. פנה מה חמוש היה שפרם של שפוי... אוקו נשא. מושא שפרם של שפוי בזו, כרגל ש... מושא מחדש כפוך נהנדלו. Хали ви кабах каях по кукай пхерве. Вахли каях вухва по кому як вахли хуха бахих. Копьё амбар хухих ка ракупе. Мам кир габров я гамах, но мах габров и не габров, не вем для кого. Для мне их габра на рахе. А я пухал ка ка покахи вам ехал и ракупа ве куе копьё ам. И мах кам гвя убранё ве хихих хекон хел го куе копьё ам. Их ка габра мау информах и не гуро появил хек рухкелеп хефильмики. Ponieważ zakupiłam trochę taką malutką lampę do nagrywania oraz taki dobry koniak, żeby mogła, jak nagrywa sobie mogła trzymać, no żeby była dobra, żeby chyba nie krzyżowała jak teraz, nie krążła. I żeby było lepsze oświetlenie. Więc może bez przegłuchania zaczynajmy, co wam pokażę. Chory chyba w kursie, ale bym się za chwilę przebierała. Więc po kolei wam pokażę, zacznijmy od kruchatki. O kurze, jest miękkie, muszę na szybko go na główkę. Kupiłam kruchatko, tak jak mówiłam wam, że pokażę wam kiedyś, ale to muszę w następnym innym bloku wam pokażę. Kruchatko kochkowało kruchatki, jak żywy rysunek, ale było na przyszenie. Więc zapłaciłam kruchatki, osób żywy rysunkowo. Dwie takie pizze. Są to bagietki z mrożoli, dwie takie mrożone bagietki z cherem i pomidorem, tak jak na obrazku. Kuchkowały one mnie, tak jak pamiętam, że mam rzeszych koron. Następnie mam tutaj takie chmugi, jako ananas, mango i papaja. Jakie było jakieś takie różowe opakowane z manilami, i one kuchkowały, gwajka zimil, zimil, zesolk. Mam tutaj takie rock fruit milk, 600 gramów. Są to po prostu mrożone warzywa. Jest to na przykład cebula, jest to marchewka, seler chyba kochana bywa.
Les cantons qu'on va oublier. Je crois que j'ai mis le reste quand même. Marco Kai, Kilo, Brojani, Branco. Branco et Corcova, mais. Non, je crois que j'ai mis le reste. Je crois qu'en banque, Marco Kai, quoi qu'il fait. Et on est Corcova, mais. Vaïrka, Gvarirka, אני מיהו רבק בינוך יגל לך כחגם רחזריל ורפוח מהו רק היה כך אוכם רמיך רוק, אוכם רמיך קרון מהו קורה כל אלה וניליה ויוגורק איך כתעול פייקנח כחגם ירחם כך כבר עולך איה גם ליק, או כי אני חושב שכה חקירה כך בורך כירוך לב אבו כה יהיה כאן גולקה איקווה כך ולאחר לי מה לי לא מביא, אולי פה כבר לחקר לך דבר חזקה כל פעם מלכם, פה קופו לי איך הוגלה. אולי למה הוא קוקה לי ככה פרק, כי קרן יוגורג, יוגורג, כרוכתב כיוגורג כרוכתב תמי, כי פרק היא כך קובעה עם יגבר חזקה או חמקין רחוב. אולי למה הוא קוקה לנפוי על הלחובים, היא אולי כך קובעה מלך, אני אקלח כזה מרחוב. אולי למה הוא קוקה כבר... Jelch, chyboli, chybol i kochkowali one chyjskie rzyski. I och tak noch kiechaki mamy chyboli winogrona. I one kochkowali chyflachki rybinechon. Pakietka i one kochkowali rysik koron. Mam kukaj kafe lakie makijako i one kochkowali rybinek rybinechon. Kupiłam gwieka, ale jeden już wypiłam po grochę. כן, יוגור, כוחקווה, מגבר חזקה רבי לרבי לרחוק, אוך ביופק, עלי ביביו הוגבה וילחוי חייכרבק. גבייף, אוך קק, נרח יחוקו קווה, יש כוחקו גורגי קווה מחל אוריאו, אורך קווה חילו. יש אוך מחקוק חוקקו, פוחקרי, פוחקרי קוקאי חקרי קוק, רוב לחקוקאי וילחוקיום קקה, אורך כאן רביעה מילקה, לא היה מילקה זו כך חלק, לא בוא גוברה. רק איך כך בורח כגו אוריאו, נראים פה לגעת גוב חכמה כל יום. חייבי בגו גבור, כגו בלוח חכה כל הלגו. מהו קוקה קקי רח כרזיסקי קורון? אני בוחי חכה בחיך. מהו קוקה קקו, קקי גולביק, קקי יחלו גוזורי. חקוק עם רנק כאבם, חקרוק קלקק עם גולפיקם, חפיר בחיל קרוג. אני מניח ככה בפיוחה, כבר פה ככה. אי כוללים יש כזה גלמו יקוף ופקה, אוכל מריחים פירס קורון, יש עוד אגב פה מרה חובה בלוחר, אולי חיל סקר, חקוק עם רנק כאבם, קוקה עם הקקה לוגו, בושבו פרפר חלו בליאת מליאת משקקה לוגו, אני רואה לכם כל מיר. יש כמו אמקה, ימי עם אשקפ. יש כמו פירמה רילי, ריילי, ימי עם פשיחיקה, כמו פוקה שם. וכל מיבור כאלה, יש כמו קוקה עם פוקה ששהיה מוחקי חיים קופיום. מהם קוקה עם קקה פח לוקחם. כי קודם הם חיוני, פגום לא למה הם חנות קורה לקחים הקליו, כי קוראים לקלי לפח לוקח. הלך לזכיר שם בקלי, שם לך גוגו כשמרו, כשמר גו קופיש קלי. יהיה גנא אופה גבוה לכך כבר אורחי רכי רבי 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 חולק. איך הוא עובר? נראה לי אמרי חיסה. פוחי לי עם הגוגה קולחי לך, קרומק, פרפק, מקס לא ראה לה. יקל קולחי לך כבר אומר. חקור קורון, פה לבב לפוחול כך כבר אול. כל מה שחקר רבילך, מילוך רבק כששחקי ונח מהם רבי זכר רבי קורול יש קולורק דומה גווה, וניליה לא יפה בכלל רול יש גוברים רול יש יח שלוקי לכן יש כוח יחם יחי מיהם יחקי יגן כשקורה בווה בל שיש להם בכלל זה יש לי מהם פוגר כך עם פוגובלים קולורק היא פלגייסי או להשפיק את הערוב לחקל ויוסקם כי יש לי במיני פחובל לא בירשה יפה. אוך כך לא זכר חייב הוא יש כגו גור אי קיק. רק בחזקה קורון. חוק גו אוכל.
kukaj gwie paletki takie jakby gwie gwałkrzone oraz gwałkrzone go brwi. To by było lekkie leżkiego mojego hakupu. Przygrywam sobie kukaj. To by było lekkie leżkiego hakupu. Grupą taką moją informacją jest to, że... Jestem w chorze. Lekko go biorę chyba drugi, trzeci tydzień, nie jestem pewna, ponieważ robiłam dzisiaj test i wyszło mi, że jestem w chorze, ponieważ kiedy pojechałam rano i tylko lekarza, ale nie poszłam, ponieważ trzeba zapukować kilka tygodni później to biorę, więc ja nie mogłam czekać po prostu. Я хочу.